כולם חושבים שאנחנו מכירים את כדור הארץ, אבל עד כמה זה באמת נכון? בעצם אנחנו כמעט ולא יודעים כלום על כדור הארץ. יש לנו יותר דוגמאות של סלעים מהחלל מאשר דוגמאות של סלעים מהשכבות הפנימיות של כדור הארץ. המחקר שלי חקר את המעטפת העליונה של כדור הארץ, ובמסגרתו גיליתי כי בתגובה המרכזית באותה המעטפת מתפתחת שכבה שמפרידה בין הסלעים ושומרת על הרכב הייחודי של כל אחד מהם. בעצם המחקר שלי עסק בשני סלעים, אקולוגית ופרדותית, וכדי להבין את התגובה ביניהם, השתמשתי במכשירים שמפעילים לחץ וטמפרטורה גבוהים על הסלעים, ובכך מדמים את התנאים הטבעיים הקיימים במעטפת העליונה. אחר כך התבוננתי ביסודות קורת, שנורא רגישים לשינויים במערכת שהם נמצאים בה, וגיליתי כי לא היה שינוי משמעותי בהרכב של הסלעים. לבסוף, גיליתי כי בין הסלעים התפתחה שכבה של מינרל שנקרא אוטופירוקסן, ואותה השכבה חצצה בין הסלעים ושמרה על ההרכב הייחודי של כל אחד מהם. המחקר שלי מעמיק את ההבנה שלנו על כדור הארץ, ומפותח דלת לעוד מחקרים דומים. בנוסף, הוא גם יכול ללמד אותנו על המבנה של כוכבים סלעיים אחרים ביקום.